חברת מטרו מוטור פרסמה שהם עושים קורס מסובסד לרוכבי השטח שלהם. כלומר, WR ו-KLX. אמרתי, האם אני יכול להצטרף? אמרו לי, לא. שאלתי למה לא. ובכן, אמרו לי ש-WR 250X, הסופר מוטו, לא יכול שטח. אז מותר לנסוע? רק שמח! שם פה מחסום ואז צריך לעקוף את המחסום. מקסים. ובכן, אז הם אמרו שסופר מוטו לא יכול לרכב שטח. לא קונה את זה. לא קונה את זה. חבר'ה, לא קונה את זה. סופר מוטו בלי שטח זה כמו... זה כמו נקד בלי ווילי. חבר'ה, כאילו, האופנוע... קוראים לו סופר מוטו. זה התחיל בתור, כאילו, רעיון של סופר רוכב. הרוכב שיכול לרכב שטח וכביש באותו אופנוע. אתם לא יכולים להגיד לי שאני לא יכול שטח. אז אמרתי, בוא נרכב שטח. אבל כבר היינו בתל חדיד, רכבנו בשטח ממש לא מזמן. רכבנו עם יואב, ויש לכם דוגמה שם. ואז פתאום, חברת SWM, יבואן אשל מוטורס נראה לי, נכון? או כמו שקוראים להם בקיצור, סוואם. איזה שם מגניב זה סוואם? אז סוואם אמרו, תקשיב, אנחנו עושים יום הדגמות בתל חדיד, תבוא, תרכב שטח, אבל עם האופנוע שלנו. עכשיו, רעיון גאוני. כאילו, גם לרכב שטח וגם לעשות את זה עם אופנוע שטח אמיתי? איזה כביר זה. עכשיו, השאלה היחידה זה איפה הם? הם אמרו שהם מאחורי האנדרטה של תל חדיד. יש רק בעיה אחת. אין לי מושג איפה זה האנדרטה של תל חדיד. אופה, אני רואה שם אופנוע. אז אנחנו עכשיו ננסה למצוא את יום ההדגמו של סוואם, ואז נצא לרכב שטח. שם זה מצפה מודיעין. אנדרטת חילת תחזוקה, זה נראה כאילו זה מאחוריי. איפה לזלזל זה האנדרטה? מה זה האנדרטה בכלל? אם אני הייתי אנדרטה, איפה הייתי מתחבא? שלום גבי. שרון, כן. היי שרון. אני מת להגיע ליום הדגמות שלכם. אוקיי. אני בתל חדיד ואין לי מושג איפה זה. מיד שאתה עובר את המחסום של הצבא, הם שמו מחסומים בכניסה, נכון? אני עכשיו במחסום של הצבא, כן, אני עכשיו שם. אז אתה חוצה אותו, ומיד נצמד לימין, הימין הראשון שיש, אתה פשוט לוקח אותו, זה סוג של עלייה כזו סתמה, תמשיך עם זה לדפר אותנו. רק שנייה. הימין הראשון. ימין הראשון? כן, מיד. שמו לי ימין הראשון ותראה לי איזה קורקר כזה. איפה שהרכב של השברולט? אני לא רואה את הרכב של רבות, זה עלייה ואז ירידה. אבל הימין הראשון הוא צמוד, ממש צמוד לגדר של הבסיס, אתה תראה אותנו. אוקיי, אני עכשיו נוסע פה ומחפה. הנה אתה. תודה רבה. אז מצאתי אותם. הגענו. שלום לך. אז יש את ה-SWM 300, ארץ 300, שהוא אופנוע מדהים. עכשיו, למה אני אומר שהוא מדהים? כי יש לו שני אגזוזים. ופה הוא קנה אותי בעצם, זהו. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, לפניי נמצא יואב, שאם אתם זוכרים, פעם אחרונה רכבתי איתו והיה לו את ה-KTM 690 אנדורו. אז הוא אחד לקח את ה-RS 300, ואנחנו עכשיו, אני רוכב מאחוריו, ואחרי זה אני אקח את ה-RS 300, אבל כרגע אני רוכב מאחוריו רק כדי להכיר את המסלול נסיעה ובעצם לבדוק איך אני מרגיש את ההבדלים של סופר מוטו לעומת שטח. וואו,
וואי, כמה אבנים קטנות ומציקות. אוי, אני שונא את האבנים הללו. אך. אוי, אוי, אני כזה ילדה קטנה. הסוואם עובד על פי קילומטרים, לא על פי שעות מנוע, שזה תמיד טוב. טיפולים כל 2,000, וזה טיפול קטן, טיפול קטן, טיפול קטן, טיפול קטן, ואז כשמגיעים ל-12,000, יש להם כזה טיפול גדול. מה זה אומר בדיוק? אני לא יודע. צריך להסתכל בספר טיפולים או באתר שלהם, לבדוק בדיוק מה זה אומר. בינתיים יש פה מסלול מעגלי, נחמד כזה, חביב. ועשינו פה פרסה, אופס, הייתה שם אבן שלא ראיתי אותה. קדימה, תעלה, תעלה, תעלה. תעלה! וואו! בתוך השיח! בתוך השיח! אוי! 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 הייתי בתוך השיח! אוי! צריך טיפה לרגע! בתוך השיח. וואו, פאק, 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 אין אחיזה, אין אחיזה, אין אחיזה בכלל. וואו, אוי, נכנסתי בתוך השיח. SWM-RS-300-ARS. בואו נרכב על הדבר הזה. יאללה. אופלה. עכשיו, SWM זה חר האופנה מהסיבה הפשוטה, יש לו שני אגזוזים. אז לא משנה מאיפה תעלה, אתה עולה מהצד הלא נכון. לא, זה אפשר להפוך לאחד. לא, בחיים לא. זה מוריד לך 5 קילו. מאוד משמעותי. אני רואה שאתה עבר לאחד, 5 קילו, וגם אתה תקבל מפת הצתה שהיא קצת יותר קצרית. מעניין, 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 מעניין. כמובן שזה יקרה לי, למה? הופה, יאללה. הכידון פה גבוה לי ברמות על. אני לא טוב לי הכידון הגבוה הזה, אבל בסדר. ככה, אני אחד מצמיגי שטח, ועדיין הקדמי פה מעורפה לי, נקרא לזה ככה. נתחיל מהדרדרת פה. דרדרת.
אוקיי. אופס. לא, משהו פה לא מתחבר אצלי בראש לגבי זה. הופה, ברגע שעולים איתו לסלט גבוה, אז הוא מושך יותר טוב, שזה די הגיוני בסך הכל. אבל כשעומדים, פתאום הכידון הגבוה הזה מסתדר טוב מאוד. אבל משהו בקדמי פה מרגיש לי מעורפל לגמרי. אין לי מושג מה? היי, פעם קודם לא לקחת את העלייה הזאת? או שכן? אוי ובואי לי! זה השיח? זה השיח? איך אני עולה את זה? לא דרך השיח? די כבר! אוף. יותר מה? תלולה. תלולה? לא. גם פה זה לא כזה כיף. גם פה זה לא כזה כיף. לא יודע, משהו עם הקדמי, כאילו חסר לי פידבק, חסר לי רגש פה בקדמי. אני כאילו נוסע ואני לא יודע בדיוק איפה הוא נמצא, אני לא יודע בדיוק אם הוא אוחז או לא אוחז. ממש לשבת פה? לשבת ממש פה? אוקיי. בואו נשב קדימה בצורה טיפ טיפה מוגזמת, אבל נראה אם ככה אני אצליח להרגיש יותר פידבק פה. את הירידה הזאת מקודם מאוד לא אהבתי. משהו פה ממש לא התחבר לי פה. לא, אני לא בטוח בדיוק מה, אבל איפשהו פה כאילו הקדמי מרחף לי יותר מדי. מוזר לי, מוזר מוזר מוזר. אי אפשר לסיים את היום בלי סיבוב על ה-RS500. RS500 הוא יותר חזק והוא ממש מסקרן, ממש מסקרן אותי ה-500. ננסה ממש עכשיו לבדוק האם יש לי יותר תחושה בקדמי, הוא אמור להיות יותר כבד, לא בהרבה אבל טיפה. מעניין אותי לראות, לא יודע, 6 הילוכים מוזרק,
טיפולים כל 2,000, שזה זה נחשב צפוף, אבל זה לא נורא מדי. הכוח שלו הוא ממש מגניב אותי. יש לו כוח, הוא מושך יפה, גם מסלד נמוך יש לו משיכה יפה. וואי, כמה אבק. הופה, לא יודע, עם מכת גז קטנה, והוא כאילו הרים טיפונת ווילי ואז ברח הצידה. אבל המושב פה קשה אבן, אני לא סגור על עצמי איך זה יהיה... אה, זה ווילי! אי, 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 זה מגניב, זה יותר טוב מה-300, אני חייב להגיד. הוא יותר טוב מה-300, אין לי דרך אחרת לציין את זה. אני רק, בשבילי אישית, צריך כאילו יותר רחב, אולי טיפה יותר נמוך או משהו. אה, מגניב, הקלאץ' פה מגניב לגמרי. הוא ממש חלק ונוח, הוא מתחבר טוב. או, זה טוב. זה טוב. הוא יפה, הוא מגניב, השני אגזוזים האלה לגמרי קונה אותי. כנף הקדמית לא לטעמי. לא, אני אומר, הכנף הקדמית לא לטעמי, אבל מה זה כנף קדמית? לא, רק לא רוצה להמיס על הג'ק. מגניב, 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 מגניב. תודה רבה על המדגמות. אנחנו נדבר המון. טוב, אני הולך לרדוף אחרי WR'ים. תודה, תודה. ובואו נרדוף אחרי WR'ים. זהו, עכשיו אני אומר להתראות. הופלה. וואה, איזה כבד זה. איזה טעות. איזה טעות. איזה טעות. יאללה, תובילו! תובילו! כן? מקסימום ניפול, הכל מצולם. חבורת ה-WR יוצאת לכבוש את השטח. פרפרתי. פרפרתי גם פה. בואו, תצטרפו! עוד חברים.
זה יופי. אף אחד לא יודע היה נוסעים. נוסעים פה כנופיית ה-WR, אנדורו 690, וטנרה. או, שביל. שביל. היי, קקטוס! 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 קשוח להם מדי. זה מאתגר, אבל בינתיים אני עובר. וואו. Opa! Wow! Huh? Yeah. So the rest of the track would be good. Yep! Baba! Baba, baby! איזה ג'יפ! שיהיה לי בריא, מה הוא עולה?
כנופיית ה-WR ממשיכה במסע אל עבר היער. כאלה שבילים אני אוהב, סינגלים. סינגלים קלים כאלה, מגניבים, סינגלים זורמים. אני איש של סינגלים זורמים. הכי חשוב בסינגל זה לא להידקע בעץ. פה פעם נראה שהיה נחל. האמת, אני קצת מבחן על הארץ, גרמה לי לחשוב. מה היה לחשוב על הצרכים שלי באמת? מה אני באמת צריך מאופנוע? ורק אז אוכל לדעת האם הארץ עונה על זה או לא. שישה הילוכים, אגן שמן גדול, טיפולים בקילומטרים, רישוי צהוב. בגדול זה מה שאני מחפש. ובגדול זה היה הארץ. או יותר נכון, ה-SM, SWM, SM500. שזה הגרסת סופר מוטו של ה-RS500. מצד אחד זה אופנוע מגניב שבאמת עושה את כל מה שה-WR עושה. הוא יותר קל, יותר חזק, יותר איכותי. עכשיו אני לא מדבר איתכם שה-WR לא איכותי, פשוט ה-WR הוא דוש, לכן בהכרח הוא אוסף של פשרות. הוא מתלים זולים, כאילו, אתם יודעים, לא גרועים, אבל הם פשוט זולים. פשוט כדי שמחיר הקנייה לא יהיה גבוה כמו אופנוע אינדורו. אז הארס אמור להיות יותר טוב בקטע הזה. במה הארס פחות טוב? ובכן, לארס יש כמה חסרונות. דבר ראשון זה היבואן. עכשיו, אני לא מדבר על האנשים, האנשים שם נהדרים. אמנם לא מניסיון אישי, אבל הם באמת עושים המון למען הלקוחות שלהם. הם פשוט, מה לעשות? יחסית חדשים בשוק. עכשיו, נכון, יש להם את יוסנג, מה שאומר שהם יבואן כבר כמה שנים בשוק. אבל עדיין, בגדול הם... אוי, יש פה... בול עץ. הבעיה עם בול עץ שהוא חלקלק. אני כבר אלך לפה. ויתרתי. ובכן, אז זה יבואן, אנחנו... הוא נחמד והכל, אנחנו לא באמת יודעים עד כמה הוא יעיל בעת צרה. זה קל. כן, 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 הצלעים שם, זה עוד בסדר. מרחוק זה נראה בסדר גמור. מקרוב זאת השאלה. אבל... ואם אתה לא אמיץ, לפחות תשחק אותה אמיץ. ואם תהיה אמיץ ותנצח, תקבל מיץ. אוי ובוי, את זה לא ראיתי.
הייתי בטוח לדבר רק על הסלעים הקרובים פה. וואי, ובואי לי. טוב. צריך לטפס את זה. אז דיברנו ליבואן, שהיבואן יקרו תחום בעייתי. עכשיו, נגיד מטרו, אני לא אוהב אותם, אבל הימה יש חלקים בשפע בכל מקום. SWM זה לא בדיוק המקרה. מצד אחד יש את SWM, שזה חלק אחד להשיג ממנו חלקים. מצד שני, יש גם את הסקוורנה האדומה שיכולים לתרון לנו חלקים, שזה גם טוב. אבל זה עדיין סימן שאלה. צד שני זה הטיפולים. טיפולים כל 2000 זה לא כל בכלל. זה אמנם יש יותר טובים כמו ה-WR, אבל אבל זה עוד סימן שאלה. כי זה לא דיל ברייקר, אבל זה לא טוב. נגיד בשטח ה-SWM יותר טוב מה-WR, ואין עם זה ספק בכלל. אבל זה כל סימני שאלה הקטנים האלה שמצטברים לאט לאט. עוד דבר קטן שיש ל-SWM, או יותר נכון שאין ל-SWM, זה שוק. נכון, הוא יחסית חדש בשוק, אז אין הרבה כלים, אז אין הרבה היצע, אז הגיוני שגם לא יהיה הרבה ביקוש. אבל עדיין. איפה אני לגבי הארס? דיברנו על הארס. יש לו הרבה יתרונות, ואין לו הרבה חסרונות, זה פשוט סימני שאלה. אז אתם שואלים את עצמכם, אוקיי, אז האם הכלי הבא שלי זה SWMRS? אולי. זה באמת מסקרן. אוי, שמעתי את המגן גחון שלו. ובכן, ה-SWM500 מסקרן מאוד. אבל, לא יודע, אין לי חיבור למכונה הזאת. לפחות לא חיבור מיידי. לא חיבור שהיה לי עם כלים אחרים לדוגמה. אז בינתיים רוכבים שטח עם כנופיית ה-WR. אז כנופיית ה-WR נכנסת לחלק האחרון של הטיול שלה, ונראה לי שגם אנחנו נסכם טיפה. האמת, זה טיפה קשה לעשות סרטונים, אני חייב להתוודות, כי אני רוכב ומדבר, ולפעמים אני לא זוכר על מה דיברתי ועל מה לא דיברתי. צלם, איזה יופי. אז אני לא תמיד זוכר על מה דיברתי, אז לפעמים אני מדבר על אותו דבר פעמיים, ולפעמים זה שיש משהו אחד שמדבר עליו ובסוף לא נכנס לעריכה הסופית, כי מיליון ואחת סיבות, כי בדיוק היה קטע קשה, או בדיוק זה פשוט לא יצא טוב בצילום. אז לסיכום בערך, לקחנו את הסוואמים 500 ו-300 לסיבוב קצר, אבל סיבוב קצר שעושה חשק להוד, המון חשק. רכבנו עם הכנופיה הזאת, הם הובילו אותי דרך מקום שלבד בחיים לא הייתי מגיע לשם. לא כי זה קשה מדי, פשוט כי אני לא מספיק אמיץ, וגם דיברנו על זה כשעצרנו, שכשאתה רוכב עם חברים, אז ברגע שאתה רואה מישהו אחד עובר את זה, אז אתה הרבה יותר בטוח באווירות של עצמך, וברגע שאתה רוכב עם אחרים, אז אתה נהיה הרבה יותר אמיץ, כי יש גם את האומץ של הטיפשות,
ויש גם את האומץ של הכל בסדר, מקסימום אני איפול, יש פה חבר'ה שיעזרו לי. אז זה טוב, זה כיף, זה נחמד. אני מאוד מקווה שאתם נהנתם מהרכיבה, כי בשבילי זה הייתה רכיבה מאתגרת לחלוטין, אבל כיפית. מה עושה אני, סנג'וק? לא ברור במיוחד. אז בעצם מטרו, קבלו זאת כעובדה. WR250X עם סט סופר מוטו עושה שטח. זה שאתם חבורה של פחדנים. זה שחבורה של פחדנים זה בעיה אחרת. אבל סופר מוטו זה כלי לסופר רוכב, הרוכב שעושה הכל. שטח וכביש ולא מפחד מכלום. וזה היופי של הכלי הזה. זה למה כל כך קשה למצוא לו מחליף, כי הכלי הזה באמת נהדר. נכון, הוא לא הכלי המושלם, אבל הוא כלי נהדר ואני פשוט מת עליו. אתה פשוט מראה לו את הכיוון, נותן טיפה גז ובסוף הוא יעבור. וה-SWM הוא יותר טוב מזה, אני מודה ומתוודה, הוא יותר טוב. ועם ה-SWM כשרחבתי עליו, רחבתי מאוד מאוד גרוע, אבל עדיין רחבתי יותר טוב מה-WR, מהסיבה הפשוטה שה-SWM תיקן את הטעויות שלי. זו טכניקת רכיבה שונה, היא פחות דושית, יותר אינדורואית. הצורה, נגיד, איך שאני עומד עכשיו תוך כדי רכיבה, היא לא ממש נכונה, אני מודה ומתוודה. וזה אגב, מלא אנשים אומרים לי, תעשה סרטונים על איך עושים ווילי. ומצד אחד יש לי בעיה עם זה, כי זה מסוכן וזה לא חוקי, אבל בעיקר הסיבה למה אני לא עושה סרטונים על ווילי זה כי אני לא יודע את זה מספיק טוב. הטכניקה שלי היא לא נכונה. זה שאני עושה ווילי לא אומר שאני עושה את זה נכון, לא אומר שאני עושה את זה טוב, אני פשוט עושה. ולכן כרגע אני לא עושה סרטוני ווילי, אבל אני כן רוצה לעשות סרטון, כמו שעשינו סרטון על איך מעבירים הילוכים. אז יש לי עוד רעיון בראש, ייקח טיפה זמן לעשות אותו מהסיבה הפשוטה שאני גם צריך ללמוד, אבל אני באמת רוצה שנעשה את זה, כי היום אפשר ללמוד המון דרך האינטרנט. נכון, ללמוד רכיבה בלראות את זה זה לא אותו דבר, זה כמו שאני משחק מלא GTA, אבל זה לא אומר שאני עכשיו פושע מצוין, ממש לא. אבל זה התחלה, זה התחלה, זה התחלה, וכל אחד צריך להתחיל מאיפשהו. והדבר שלפי דעתי אולי הכי חשוב לזכור, שאנחנו רוכבים על אופנוע בשביל הכיף. אנחנו רוכבים על אופנוע כדי להתמודד מול אתגרים בשטח, מה שפחות יש בכביש. בשטח יש לך את האתגר להעלות את העלייה הזאת, לעבור את השביל הזה, לנסוע מהר בסינגל. בכביש זה אחרת, זה אתגרים שונים. אני לא מפחית מערכו של הכביש, חס וחלילה. אני פשוט אומר, זה אחרת. והיתרון של השטח זה שאומר, תבוא ממוגן, תבוא עם טכניקה שהיא בגדול בסדר, ומקסימום תיפול. נכון, יש גם נפילות בשטח שהן מאוד מאוד כואבות, אבל בצורה שאני רוכב בה, שבילים עם דושים, רוב הנפילות הן סבבה. ואתה לומד המון, אתה לומד על... אני אתן לכם את הדוגמה הכי טובה. אני אין לי בעיה לרכב עם צמיגים שחוקים לחלוטין בכביש, ממש, צמיגים עד הסיבים, מהסיבה שבתור סופר מוטו בשטח התרגלתי לחוסר אחיזה. אני לא מפחד מזה. יש לי מלא חברים שהם רוכבים עם אופנועי ספורט, אפילו רן, הבחור עם ה-R6, שהוא רוכב נהדר, ואני חייב להגיד לכם דקה, הוא השתפר פלאים. אני זוכר איך הוא התחיל עם ה-R6 ואיך הוא היום, ורואים את השיפור אצלו. אבל הוא מאוד מפחד מחוסר אחיזה, ובצדק, כי כשהוא לוקח את ה-R6 שלו ונוסע 180 קמ"ש ומשכיב עד הברך או עד המרפק או עד לא יודע איפה, אם הוא עכשיו מאבד אחורי זה איום ונורא. אבל סופר מוטו ואופני שטח בכללית, אנחנו למדנו לחיות עם החוסר האחיזה הזאת, למדנו לא לפחד אלא לפעמים לחפש את החוסר האחיזה הזה, וזה עוד יכולת רכיבה שיש לך.
ונכון, היכולת הזאת היא לא תקפה לכל מצב ולא תקפה לכל דבר. יש מקומות באופנועי כביש, אתה חייב אחיזה, לא יעזור. אתה רוצה להשכיב עד המרפק, אתה חייב אחיזה. אבל ברגע שתאבד את האחיזה, אם יש לך את הניסיון מהשטח ואת הניסיון מהסופר מוטו, אתה לא תפחד מזה כל כך. מלא סטייקים! מלא! מלא סטייקים! יואו! כמה אוכל, כלומר כמה פרות? לא כיף. קשה. אוקיי, אין ברירה, אז אין ברירה. אה? אתה אומר אני עובר? ננסה, יאללה. מקסימום ניפול. נקווה לטוב. נגיד מה שהוא עשה עכשיו זה לא טוב. כי הוא השתיל בי פחד. וזה שהוא עושה את זה לאט ולא בטוח בעצמו, זה לא מודד אותי בכלל. זו הייתה ירידה? אוקיי. לא. את זה? לא, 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 יאללה, יאללה. לא, אבל בוא נעשה את זה בכל זאת. בוא נראה דקה, אני רוצה לראות את הקו. מה הקו שהוא עושה? אבן גדולה עצרה אותי. נתפס לי השריר, זה אומר שני דברים. א', אני מחזיק חזק מדי את הכידון, בצדק, כי זה ממש קשה פה, בעיקר בשבילי. ב', זה רומז אולי שאני לא שותה מספיק, שזה נכון, כי אני לא שותה בכלל, וזה לא טוב. זאת נראית לי עלייה יותר קלה, לפחות בינתיים. בואו נקווה שלא פתחתי פה לשטן, ובואו נקווה שמרפי לא עכשיו יתאכזר אליי. מה? איך הם עלו את זה? לא, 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 לא! Fuck. Oop. Ah.
טיפה עזרה זה יהיה נחמד. טוב, אז העייפות מכה גלים, עולים את העלייה הזאת דרך הכביש, כי אני פשוט לא צריך לטפס את העלייה הזאת, וגם אם כן, הם אמרו שבהמשך זה לא נהיה יותר קל, אז הם הסכימו לוותר על העלייה הזאת ועשו את זה דרך הכביש. שטח זה כיף, שטח זה מגניב, שטח מלמד אותנו הרבה, אבל גם חשוב לדעת מתי לעצור, מתי לוותר, מתי אנחנו במה שקוראים לו זמן פציעות, וזה טוב מאוד שעצרתי לפני שהתחלתי ליפול ולהתרסק, כי לא תמיד צריכת, אתם יודעים, פול קסח. והנה עכשיו שביל מגניב, שביל חמוד. הרוח בשיער. אם כן חברים, אנחנו סיימנו להיום, רכבנו על SWM, רכבנו עם כנופיית ה-WR. לי אישית היה כיף חיים, היה קשוח ברמות, וטוב שכך. אני מקווה שאתם נהנתם כמוני. אני מאוד מאוד נהנה מכל התגוב... למה אתה עוקף אותי כל כך קרוב בתוך הנתיב שלי? למה אתה בן של זונה? בכל מקרה, אני מאוד נהנה מהתגובות שלכם, גם באינסטגרם וגם ביוטיוב ובכל מקום בעצם. אני מדבר איתכם בסרטונים וגם אתם מדברים איתי וזה נהדר, ותמשיכו ותודה רבה, ועד הסרטון הבא, יאללה גז! לא הלך לי.